שלום לכולם, היום אני רוצה להציג לכם את הגדר של בודי אלומיניום להרכבה עצמית. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה ככה, קודם כל לעגן את הבסיס בעזרת 4 דרגי ג'מבו, ולאחר מכן, כמו שעשינו פה, כבר הכנתי מראש, יש לנו את הרוזטה, בכדי לחסות. ובסוף כל מה שיש לנו לעשות זה בעצם רק להשחיל את הלוחות בצורה מאוד פשוטה וקלה. בואו תראו איך זה נראה. שמים לוח, ולאחר מכן ספייסרים שכמובן הכל אתם מקבלים מבודי, הכל חתוך לפי המידות שלכם, לפי הצבע שבחרתם, וממשיכים. הנה עוד לוח, כאן הם בחרו צבע רעל 9001, כאן בעיר, דגם קלאסי, שזה לוחות של 9 סנטים עם ספייסר של סנטים אחד. ממשיכים לשים ככה את הספייסרים. כאן יש לנו בעצם 6 לוחות, שזה גובה 60 סנטימטר, כמובן לפי בחירת הלקוח, אתם בוחרים את הגובה והאורך כמובן מה שאתם צריכים. שמים ספייסר בכל צד ומשחילים ככה את הלוחות, בצורה פשוטה, קלה ונוחה. הנה, נשארו לנו 2 שלבים, תראו את הגדר, אתם יכולים לראות כאן איך זה כבר יצא. עוד לוח, שמים השחלה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה רק להתקשר, לתת לנו את המידות, את הדגם שאתם רוצים, יש מבחר דגמים, ואנחנו ניתן לכם הצעת מחיר ותרכיבו לבד ותחסכו המון כסף. הנה, זה הלוח האחרון שאנחנו בעצם משחילים אותו, ולאחר מכן כמובן שאתם מקבלים פקקים, ההתאמה של אותו צבע, באים לפה נותנים לחיצה, ובאים לצד השני וכמובן נותנים לחיצה וסיימנו. אז תשאירו פרטים ונחזור לכם בהקדם.